שלום לכולם, לאלה שלא מכירים אותי, ותרגישו נוח לשאול שאלות. צריך איזו הצעה מתקדמת, אנחנו ננסה להיכנס לתחום, כי זה תחום חם, וכמו שפול אמר, זה חשוב להבין את זה, וזה אני גם מבטא את זה בהצעה, שנתנו לי שינויים שהוא לא מובן עד הסוף. ובו צריך לקחת כל מה שאנחנו רואים, כי האמת הסופית בתחום הזה. אז קודם כל, aortic stenosis זה age-related calcific stenosis של מסתם קונגניטלי או של מסתם טריקוספידלי, זה המחלה הכי שכיחה שיש של aortic stenosis במבוגרים. זה הירוק שאנחנו רואים פה. בניגוד למה שחשבנו בעבר שהaortic stenosis תהליך המודינמי, שהסוף שלו זה הסתיידות, היום אנחנו יודעים שזה תהליך אינפלמטורי פעיל, שכולל בתוכו תהליך אינפלמטורי, תהליך דלקתי, lipid accumulation, upregulation of vase activity, יש increased oxidative stress, אינפילטרציה של מקרופגים, ובסוף, מקרופגים וסטאיטי, ובסוף התהליך הזה האקטיבי והפעיל זה קלסיפיקציה. מה שאנחנו רואים מבחינה אקוקרדיוגרפית כתהליך פרוגרסיבי של הסתיידות של המסתם, קודם ליפידים פה ואחר כך הסתיידות של המסתם, שהולך ביחד עם עלייה פרוגרסיבית במפלי הלחצים, כמו שאנחנו רואים באקו, זה לא תהליך פסיבי של ההסתיידות, זה תהליך אקטיבי. הערכה אקוקרדיוגרפית של aortic stenosis פשוטה, אנחנו מקנים את כולנו עם continuity equation, לוקח בחשבון את הקוטר של LVOT, המהירות של הזרימה ב-LVOT, המהירות הזרימה, האינטגרל של המהירות של הזרימה ב-LVOT, האינטגרל של המהירות של הזרימה בדרך aortic valve, המקום של הגרדיאנט הכי גבוה, ודרך ה-continuity equation אנחנו יכולים לקבל את ה-aortic valve area, זה יום יום של כולנו, ואנחנו מכירים את זה. כשאנחנו מסתכלים על הקלסיפיקציה של ה-aortic stenosis, לפי הגיידליינס החדשים, קודם כל, אם קוראים את הגיידליינס החדשים, תשימו לב שלא מדברים יותר על מספרים של mild, moderate ו-severe aortic stenosis, mild ו-moderate aortic stenosis במונח של מספרים. מדברים רק על מפנים. כאשר ה-jet velocity קטן משני מטר לשנייה, aortic sclerosis, בין 2-2.9 mild, 3-4 moderate ויותר מ-4 זה severe, יותר שווה ל-4, gradient 20, בין 21-39 ויותר מ-40, וה-valve area שאנחנו מכירים, מדברים על valve area קטן הוא שווה ל-1 ל-severe aortic stenosis, ו-valve index, valve area קטן מ-0.6. המספרים הקלאסיים שאנחנו קראנו של 1.5, 1-1.5 ו-0.8, זה מספרים שקיימים, היו קיימים בעבר, משתמשים בהם, אבל אם קוראים את הגיידנס החדשים של האירופאים ושל האמריקאים, המספרים האלה נעלמו, פשוט נעלמו. העבודה הקלאסית של רוס של 1968, אני חוזר, 1968 שמדברת על הסימפטומטולוגיה, נכון, של aortic stenosis, מה הטריק של הסיפור, נכון? זה ידוע לכולנו מזמן, נכון? Late clinical manifestations, initial symptoms are very difficult to interpret, ומאוד קשה לדעת מה ההבחנה מבדלת, מגיע זקן, יש לי קוצר נשימה, הוא בין 78, 70 או 80, ומה יש לי קוצר נשימה, לך תדע אם זה בגלל aortic stenosis, בגלל משהו אחר, המניפסטציה הקלינית היא ממש ממש מיוחדת, ואיפה אתה נמצא, אבל כרגע שמופיעים הסימפטומים של angina, syncope ו-heart failure, אז הפרוגנוזה שלהם היא שונה, ואז מתחילים האירועים לקרות. מה הבעיה? כשאנחנו מסתכלים, העבודה הזאת היא עבודה של 1968, אמרתי לכם, אבל תסתכלו. ב-1970 רוברטס בדק 162 חולים, כן, מבוגרים יותר מגיל 15, שהיה להם סביר AS. תסתכלו מה היה האיתיאולוגיה שלהם. המין אייג' היה 57-54% מהם על ה-Ionic Cast ו-Bicast Aortic Valve, 14% על Rheumatic Heart Disease, 10% קלסיפייד וקלסיפייד aortic valve, אבל רק 10% מהם היה יותר מ-65. זאת אומרת, זה בדיוק החולים שאנחנו לא רואים. בסדר? החולים שאנחנו רואים עם aortic stenosis, זה לא, זה חיה אחרת, נכון? מדובר על חיה אחרת. וכשמסתכלים על ה-natural history of aortic stenosis, לא משנה איפה שבודקים אותם. יכול להיות בארצות הברית, יכול להיות בניו זילנד, יכול להיות באוסטריה, יכול להיות בבלגיה. לא משנה איפה שבודקים אותם. כל שמפל הלחץ יותר גבוה, נכון? הפרוגנוזה יותר גרועה, זאת אומרת, הם מגיעים לאיבנט, שבדרך כלל לאיבנט זה ניתוח, נכון, או התפתחות של ה-heart failure, יותר מהר. זה גם אמת שמפלים סופר גבוהים, זאת אומרת, מי שיש לו מפל, הנה פה, event free survival, מי שיש לו מפלים מעל 5.5, רוב האנשים, 75-80% מהאנשים מגיעים לניתוח או להתערבות כלשהי, או להתפתחות של ה-heart failure תוך שנתיים.
פעם, החולה הזה שלכולם יש טעות, נכון? שיש לו מפל לחצים של 120 על 80 ולא מרגיש שום דבר, נכון? אבל רובם מגיעים לניתוח תוך שנתיים. וזה נכון, זאת אומרת, מי שיש לו מפל של 64 הוא שונה מי שיש מפל של 100, שהוא שונה שיש מפל של 125. עוד מנבא של התפתחות, נכון, של סימפטום וצורך להתערבות, זה הכמות של קלסיפיקציה, נכון, ואם יש עלייה פרוגרסיבית של המפלים שהיא יותר מ-0.3 מטר לשנייה לשנה. אז נדבר על חולה ספציפי, שכולנו מכירים עכשיו, וגם לחולים שאנחנו כן מכירים. אישה בת 78, יש לה קלסיפיקה אורטיק סטנוזה, ידועה, היא קצת היפרטנסיבית, אין לה מחלה קורונלית, ה-EF שלה הוא תקין, יש לה אקו, באקו שלה יהיה האורטיק והעובדה שלה הוא 0.7, כן? האינדקס סריה שלה הוא 0.4, הבאדי סרפי סריה שלה הוא 1.7, הפיק פרשור שלה הוא 51/29. זאת אומרת, יש לנו מישהי שיש לה שטח מסנף של 0.7, שיש לה מפה ממוצע של 29, שזה מתחת ל-40, אבל השטח המסנף שלה הוא סביר האורטיק סנוט. הנה פה, אנחנו רואים את האקו שלה, התפקוד שלה הוא תקין, יש לה מייקרו-אנמל קלסיפיקיישן, ה-EF הוא 60, יש לה קוויטי קטן, ה-Left Ventricular Diastolic Dimension שלה הוא קטן, יש לה Left Ventricular Diastolic Volume קטן עם strain נמוך, יבוד, נכון? ואם אנחנו עושים את החישוב פה, אם ה-LVOT שלה הוא 2, אם ה-LVOT, זאת אומרת שה-LVOT האלה שלה הוא 3.1, ה-VTI של ה-LVOT שלה הוא קטן, החדר שלה הוא קטן, היפרטרופי, החלל הוא קטן, נכון? יש לה סטרוק ווליום של 27, שטח גוף, בדי סרפייסר של 1.7, זה נותן לה סטרוק ווליום אינדקס קטן של 27 למטר מרובע. אנחנו רואים שיש לה פיק גריידינג 51/29 עם VTI של 65. אם עושים את החישוב, יוצא לך אורטיק ווליום של 0.7, אתה רוצה לדעת אם מה שאתה קיבלת פה זה נכון, יכול להיות שזה הכל טעויות, יש פה טעות, נכון, יש שם מדידות, אתה יכול לטעות, אתה מנסה לראות עם הנתונים שקיבלתם דומים בשיטה אחרת, אבל אתה עושה הערכה וולומטרית של הסטרוק ווליום, נכון? אין דיאסטוליק ווליום, אין סיסטוליק ווליום, מקבל את זה, או מתודולוגיה אחרת, כמו טייקות ומתודולוגיות אחרות, כן? ומגיעים פה שה-LF מתוקלים דיאסטוליק ווליום של 79, ה-EF שלה הוא 60, הסטרוק ווליום זה 68, נכון? 68 פה, 60. ספרי 48, נכון? היה 47 בשיטה אחרת, 46 בשיטה אחרת, זאת אומרת, זה מאוד מאוד דומה, זאת אומרת, הסטרוק ווליום שלה הוא באמת ירוד, ויש לה סטרוק ווליום אינדקס ירוד. אז עכשיו יש לה אישה, סטרוק ווליום קטן, עם מפל קטן, יש לה סביר אורטיק סטנוז, אין לה סביר אורטיק סטנוז, בת 78, God knows. שמים אותה לטרדמיל, המפל שלה הוא 94 על 57, שטח מסתם הוא 0.8, עושים לה CT, ב-CT שלה שקור יש קלסיפיקציה משמעותית. האם יש משמעות לממצא הזה של קלסיפיקציה במסתם? כן, אז שהעבודה החשובה שנעשתה את זה על הקבוצה, זו אותה קבוצה, הקבוצה של טיברו, קבוצה קנדית, ראתה שאם עושים הערכה של הכמות של קלשום במסתם האורטלי, מנשים עם אורטיק סטנוז, אתה יכול לעשות דיפרנציאציה בין סביר ונון סביר אורטיק סטנוז, עם רגישות, עם סנסיטיביטי וספציפיסטי, משמעותי. עוד דבר חשוב צריך לדעת, כשמדברים על קלסיפיקה אורטיק סטנוזה, אז אנחנו צריכים לחשוב לא רק על המסנם עצמו. החולים האלה הם חולים קשים, חולים עם מערכת ארטריאלית חולה. זאת אומרת, 40% מהחולים אז מבוגרים האלה שאנחנו רואים שיש להם סבירה, yes, יש ארטריאל קומפליינס ירוד. זאת אומרת, יש להם מחלה, יש להם אטרוסקלרוזיס משמעותית. וכשמסתכלים על האנשים האלה, אם נותנים קצת מחשבה, חושבים פה זה סטרוק ווליום, נכון, פה זה המסתם, אבל אחרי המסתם יש גם תנגודת. אז אנחנו יכולים להסתכל על ה-Vavular load, ואנחנו יכולים להסתכל על ה-RCL load. יש את ה-load, ה-Vavulari, שזה המסתם עצמו, שזה החסימה של המסתם, אבל יש חולה שמגיע ליאק עם החסימה 230 על 130. אז יהיה אותו דבר אם הוא מגיע מהלך אדם מ-20 על 80, התשובה היא לא, נכון? ה-Vavular Arterial Impedance שלו, ה-Z, נכון? ה-Vavular Arterial Impedance שלו יהיה יותר גבוה, יותר גבוה. אז אם אתה מאזן לו את הלך אדם, אתה תקבל הערכה יותר מתאימה של ה-Aortic Stenosis שלו. והקבוצה, גם הקבוצה של פיברו בדקה את זה, וראה שנשים שיש להם severe, שה-impedance שלהם הוא מוגבל בצורה משמעותית,
נכון, יש לזה משמעות פרוגנוסטית. תסתכלו מה הקבוצה הזאת, זו קבוצה של 544 חולים אסימפטומטיים, more than moderate aortic stenosis. תסתכלו פה, מה שהקבוצה הזאת הסתכלה, והסתכלה באנשים שיש להם אימפדנס נמוך, נכון? אימפדנס נמוך, ושעברו ניתוח, ואנשים שהיה להם אימפדנס גבוה, וקיבלו טיפול תרופתי. תסתכלו כמה שהסרווייבל שלהם הוא קטן, וזה הקו הזה, זה הקו של האוכלוסייה הרגילה. תסתכלו פה שאנשים שיש להם high impedance, moderate impedance ו-low impedance בטיפול תרופתי, כן, היה להם פרוגנוזה יותר גרועה ביחס לאוכלוסייה הרגילה. וכאשר אנשים שיש להם low, moderate ו-severe high impedance, נכון, ב-low ו-moderate, בסדר? לאנשים האלה הייתה פרוגנוזה יותר טובה מאוכלוסייה הרגילה. לא צריך לטפל, לא מטפלים בנושאים לפי הסליידים האלה, אבל מבינים מה קוראים לחולים האלה, שאתה לא יכול לבדוק אותם עם לחצי דם, אתה עושה איך, הוא חשוב מאוד שבצורלציה להיכותי, אתה לא לחץ דם של החולה. לחץ דם זה חלק מתשובה. לחץ דם זה חלק מתשובה. איך הוא כזה יודע, זה יכולים מועל תקסטנות, אם הלחץ דם שלו 180 על 110, זה שונה מאיך, אם לחץ דם 120 על 80. As simple as that. אתה מטפל בלחץ דם ובודק אותם עוד פעם. אתה מטפל בלחץ דם, מטפל אותם עוד פעם. ואני זוכר כמו היום, כמו, נגלו אגיד היום כמו אתמול, שחולה שהייתה לנו, בתקופה של ההתמחות שלי, אישה מבוגרת עם סביר אורטיק סטנוזי היפרטנסיבי, שנשלחה לניתוח, כן? בגלל בצקות חוזרות, בגלל סביר אורטיק סטנוזי, וחזרה מניתוח, עם הסטם חדש, רק דבר אחד לא השתנה, בצעקות הזה החוזרות שלה והחי פטנסיס פריינס. אז זה עוכר כמו היום, הייתה מאושפז באחד מהפנימיות, הגיעה, הייתה התלבטות, זה לפני 20 ומשהו שנה, לא ידעו, כן ידעו, לא ידעו, החליטו, נדחו, ובצעקות הזאת נמשכה. עד שהיא הייתה מאוזנת מבחינת הלחץ דם. אז תסתכלו מה הקבוצה של קנדה עשתה, הקבוצה הזאת של קידט של פיברות עשתה עוד פעם, הם הסתכלו, הם חילקו את האנשים לפי הפלואו. בדקו את הסטרוק ווליום של אנשים, בדקו את הסטרוק ווליום של אנשים, וראו אנשים שיש להם סבירה אורטיק סטנוזיס, 512 חולים שהיה להם סבירה אורטיק סטנוזיס, התחילו לחלק אותם לפי הפלואו, התחילו להבין שהחולים האלה מתנהגים בצורה אחרת, זה לא רק המספרים שקובעים, אבל גם הפלואו קובע, יכול להיות שהקלסיפיקציה שאנחנו נותנים לחולים האלה והדרך שאנחנו מניחים אותם היא לא מספיקה, לא מספקת את הסחורה, אז הם חילקו אותם בקבוצות, בקבוצות שיש להם normal flow, זאת אומרת שהסטרוק ווליום אינדקס שלהם הוא גדול מ-35 מ"ל מרובע, או אנשים שלהם low flow, והם ראו שהסרווייבל באנשים שלהם שיש להם low flow הייתה יותר גרועה. יתרה מכך, הם ראו שאנשים שעברו שהיה להם low flow ועברו ניתוח, היו עם שיפור גדול מאוד ביחד להם שלהם פרדוקס של low flow שלא עברו ניתוח. זה עבודה רטרוספקטיבית, זה עבודה של חולים, יש טריליון בייס בתוך המספרים האלה, אבל זה נתן כיוון להבנה, רגע, יש תת קבוצה של אנשים שיש להם הפנים נמוכים, ושיש להם כן מחלה משמעותית. מה האחוז שלהם? בהתחלה זה היה חצי מהחולים, אחר כך היה 30% מהחולים, 10% מהחולים, המספרים נעים בין 3% עד 25% מהחולים. מי שמסתובב במעבדות אקו רואה את זה כל הזמן. כל הזמן רואה את החולה שמגיע במפלים לא מתאימים לסבירה של אורטיק סטנוזיס. אז איך מסבירים את זה? אז תחשבו על כל חולה עם normal flow אורטיק סטנוזיס. left ventricular end diastolic volume שלו 115, EF שלו 60. נכון? הסטרוק volume שלו 60 כפול 115, נכון? זה 70. AVA שלו 0.7, והגרדיאנט שלו הוא 45. אבל אם הלב הזה הוא מאוד היפרטרופי והקאביטי שלו הוא קטן מאוד, נכון? תת-קבל, זה קורה בדרך כלל בנשים מבוגרות היפרטנסיביות עם דיאביטיס או עם מטאבוליק סינדרום, נכון? אז ה-LV דיאסטוליק ווליום הוא 85, ה-EF הוא 60, הסטרוק ווליום הוא 50, 60 כפול 85, נכון? אז ה-AV יהיה 0.7, אבל הגרדיאנט יהיה יותר נמוך בגלל שהפלואו הוא יותר קטן. אז זאת אומרת, אתה יכול לקבל 0.7 ו-0.7 מפלים שונים בהתאם לסטרוק ווליום. אז קבוצה גרמנית עשתה עבודה מדהימה, יש להם עבודה פתולוגית, MRI ותנועתיות של האנולוס המיטרלי, והם ראו שהחולים שיש להם
severe AS with high grain, אבל אנשים עם severe AS with low grain מטפלים, אם מתנהגים, ופה יש severe AS with low grain, אנשים שיש להם חדר גמור, אנשים האלה עם תפקוד ירוד של חדר שמאל, וסבירה אורטיק סטנוז עם גרדיאנט נמוך, ותסתכלו פה, שהקבוצה עם פרדוקס קול אוף לו לו גרדיאנט מתנהגת בצורה דומה לזה. וכשבודקים את זה, יש דמיון יותר גדול בין הקבוצה של הסביר לו גרדיאנט AS, לסביר AS ולו גרדיאנט ותפקוד ירוד, מאשר עם אנשים עם ה-high grade, זאת אומרת, יש להם יותר פיברוזיס, כן? יש להם פה BNP יותר גבוה. זאת אומרת, לדבר על מחלה יותר מתקדמת, בקבוצה הזאת שנבדקה על ידי MRI, הם ראו שיש להם יותר פיברוזיס, שהתנועתיות שלנו המקרה יותר קטנה, בדומה לקבוצות שיש להם severe AS, כבר עם תפקוד ירוד של החדר השמאלי, יותר פיברוזיס. עם תהליך פיברוז יותר ב-MRI ויותר בפתולוגיה. סליחה? אקו. זה חולים עם severe aortic stenosis סימפטומטי שהגיעו לניתוח. הגיעו לניתוח, ואז הם בדקו אותם עם MRI, בדקו אותם, עשו בדיקה פתולוגית, גרמניה. לקחו ביופסיה, כמו שלקחו לכולם, הסתכלו בביופסיה, והביופסיה זה ביחס למה שמוצאים ב-MRI, ואז ראו שאנשים האלה התנהגו לאנשים שהגיעו לניתוח, שהסכימו לניתוח, שהייתה להם התאמה לניתוח, התמונה של ה-MRI שלהם, הם היו יותר פיברוטים מאשר האנשים הרגילים שיש להם high gradients. החולה אורטיס נוס זה רגיל, עם הפער של 80 על, של 90 על 65, עם שטח של 0.7. כשבודקים את החרמה של פיברוזיס והעבודה הספציפית הזאת, הם מצאו את זה ככה. אז אנחנו מדברים פה על האפשרות שמדובר על מחלה יותר מתקדמת. הבעיה פה זה לזהות את האנשים האלה, נכון? אנחנו לא יודעים מי הם. אז יש עבודות שהתחילו להסתכל ב-strength pattern, נכון? והסתכלו פה, הנה פה. והתחילו לראות ש-strain analysis רואה, אנחנו שה-global longitudinal strain של אנשים שיש להם paradox or low flow יותר נמוך ביחד לאנשים שיש להם normal flow ו-high gradient superiority stenosis. ובקשר לעבוד, עוד עבודה שבדקה אותו דבר ומצא דברים דומים, אבל היא חשובה מאוד בגלל שבדקה 340 חולים בצורה פרוספקטיבית, ופה השכיחות של low flow, low grading בצורה פרוספקטיבית זה כבר לא 30% וזה לא 40%, זה 9%. אז נחשוב מי הם החולים האלה, מי הם החולים האלה שיש להם פרדוקס low flow, low grading סיפיורטי. אז מסתכלים על המסתם אורטל, צריך להסתכל על המסתם, רואים שהאורטיק וואו ואליו קטן מ-1, שהאורטיק וואו אינדקס לשטח גוף הוא 0.6. תחשבו שיש בעיה של אובזיטי בעולם היום, אז אם אתה מסתכל משהו שיש אינדקסציה לבדי סרפייס אריה, פתאום אתה עושה אינדקסציה לאובזיטי, מקבל מסתמים יותר קטנים, זה נכון או זה לא נכון? קרוב ודאי, זה לא נכון. אז אחר כך יש לך דיימנשנל אינדקס, שזה היחס בין המהירות של ה-LVOT למהירות של האורטה קטן מ-0.25, אז מתחילים להסתכל למסתם עצמו. המסתם הוא מסויג מאוד, הוא מעובד. זה לא עוזר שום דבר לקבל מספרים ולהסתכל שהמסתם פותח. מסתם נעדק ופותח, אז אתה רואה שזה לא סביר, אז משהו פה לא מתאים. אבל אם אתה רואה שהמסתם קאוסיפי, שהגרדיאנט הוא קטן מ-40, אם אתה רוצה אתה יכול לבדוק את האימפדנס, ואז אתה מסתכל על החדר. החדר בדרך כלל הוא קטן, החדר הוא היפרטרופי, relative wall thickness, בסדר, relative wall thickness זה אתה לוקח שתי הדוף, העובי של שני הפסטי הדפנות, ה-11 to the historic dimension, מחלק אחד בשניים, זה יותר מחצי, זה regional wall thickness, זה relative wall thickness, שיש פיברוזיס, נכון, שיש אימפרגרס, סימנים של דיאסטוליק דיספונקשן משמעותי, נכון, ה-EF יותר מ-50, הסטריין הוא נמוך, הסטרוק ווליומיץ קטן מ-35, you build your case, אתה לא אומר, רגע, יש פה מישהו שיש מפה לחצים של 25, שטר 0.9, איפה מנתק? you build your case. אתה רוצה לדעת אם זה נכון מה שאתה אומר. אז למה יש את הדיסקורדנס הזה? יכול להיות שאנחנו יודעים לעשות טעויות, התשובה היא כן, בגדול. כן, יש בעיות של טעויות במגידות, יש בטח שאישה קטנה מטר 45, שיש לה חדר קטן, זה שונה שמישהו בגודל שלי כמעט 2 מטר, נכון? שזה שונה לגמרי, הגודל של המסתם מורטל, אני מקווה. כן. כמובן שיש inconsistency בגיידליינס קריטריה, ויש באמת אנשים שיש להם פרדוקס, קלוף, לולו, גרינסי, ואורטיק סטנוזה. יש אנשים שזה אמיתי. נכון, עכשיו דברים קטנים, תסתכלו פה, רק לשם דוגמה אני שמתי פה, מישהו שיש לו LVOT, VTI כל הזמן אותו דבר, VVTI כל הזמן אותו דבר. אם אתה במקרה, וזה המקרה הזה קורה,
כל הזמן, ותסתכלו פה למה, בסדר? 3 מילימטר הפרש במדידה של ה-LVOT-VTI, ופתאום היה לו סביר ה-AS, עכשיו יש לו מודרי. היה מאוד חולה לניתוח, בריא לגמרי, נכון? אבל תסתכלו פה, תסתכלו למה, כי המדידה הנכונה היא ככה, לוקח את ה-right coronary cut והולך לפה למקום הזה, שזה בין הקאט פייר. אם אתה לוקח בזווית, אתה תקבל מספר יותר קטן. אם יש היפרטרופיה של הספטום, ובודקים פה 0.5 סנטימטר קדימה, כמו שכתוב בגיידליין של ה-European Society of Cardiology, נווה קרדיולוגי, אבל בדומה למה שאנחנו, או עושים את זה בדומה למה שממליצים בטורונטו, או במייקלין, שעושים את זה בהינג' פוינט של המסטם, תקבל 3 מילימטר. אז ניתוח, מרתון. נכון? אז זה לא בדיוק ככה, נכון? זה לא בדיוק ככה, אבל אתה צריך לחשוב איפה הטעות, מה קורה פה? מה קורה פה שקיבלת התוצאה הזאת שיש אי התאמה? דבר ברור, נכון, כולנו מכירים שצריך alignment משמעותי פה, צריך לבדוק את הגדנטים מזוויות שונות, נכון? ובעיקר להשתמש בפנסיל, נכון? ולנסות בעיוור, נכון? שהשתמשו בעבר, שהרבה אנשים לא יודעים מה זה, אבל יש כזה דבר בערך שאתה יכול לעשות בדיקה עיוורת, זאת אומרת, בלי התמונה ולקבל גרדיאנטים יותר משמעותיים ויותר מדויקים, וקוראים לזה TED-OFF, זה סוג של, לא יודע אם אתם ראיתם את זה, אבל לכל מכשיר אקו יש את הדבר הזה. ואתה עושה את הבדיקה בליינד, ומקבל לפי עקומה, והעקומות הן מדהימות, ואתה יכול להיכנס לכל אינטרספייס בגלל שהמקום יותר קל, ולקבל מפלים מדהימים ויותר מדויקים. ושינויים יותר מ-20 מעלות, תסתכלו, אם יש הפרש של יותר מ-20 מעלות, פשוט הגרדיאנט נעלם. אז כל הזמן שאומרים לכם ש-normal flow, low gradient, normal flow, low gradient, יכול להיות ש-normal flow, שאלה, נכון? כי בבדיקה הבאה יכול להיות שיהיה אחרת. עכשיו, אם אתה טועה, חפש שיטה אחרת. יכול להיות שהיה כלי מצוין לטפל, לבדוק אורטיק סטנוזיס, וזה הבסיס של העבודה שלנו, אבל יכול להיות שיש פה טעויות, והטעויות אנחנו כבר מדברים על דקויות, נכון? אז תסתכל ב-CT, ב-CT אתה יכול להסתכל ראשון באנטומיק באוברי, אתה יכול לבדוק את הקוטר של ה-LVOT בצורה יותר מדויקת, ואז להשתמש בקוטר של ה-LVOT של ה-CT, ולעשות שיטה היברידית. אתה משתמש בנתונים ההמודינמיים של האקו, ובקוטר של ה-LVOT שזה הנקודה החלשה של האקו, כדי לתקן את זה. ותסתכלו פה במקרה הזה, השטח פה האנטומי הוא 0.78, השטח באקו יצא 0.6, אם השתמשו בדיאמטר של ה-CT קיבלת 0.8. ובדרך כלל שבודקים ההפרש בין האקו ל-CT יוצא בסביבות 20%, בגלל שיש אקסנטריסטים, לא בכל חולה, האקו יוצא מנקודת הנחה שה-LVOT הוא עגול. מה לעשות? לא. וכל שיותר אליפטי, נכון? יותר בעייתי לקבל את זה, והיום משתמשים בחולים שהולכים בטר, הם משתמשים ב-CT באופן פבוע. עכשיו, תסתכלו איזה עבודה מדהימה עשה פה. הבחור הזה עשה עבודה מדהימה, הוא לקח אנשים ורצה לדעת מה קוראים הקלסיפיקציה של החולים. אנשים עשו הערכה באקו ועשו להם CT, ולראות מה קוראים הקלסיפיקציה שלהם. קודם כל הוא ראה דבר אחד, שיש קורלציה מצוינת בין ה-LVOTM ואורטיק ואוברי, בין האקו ל-CT. אבל הוא גם ראה שבאקו זה באופן שיטתי יותר קטן מאשר ב-CT. באופן שיטתי. הקורלציה מצוינת, אבל האקו נותן שטחים יותר קטנים. אבל המעניין של העבודה הזאת זה פה, תסתכלו פה. זה אנשים עם normal flow, אנשים שבדקו שיש להם stroke volume תקין ויש להם גרדיאנט גבוה. זה מה שהייתה קלסיפיקציה שלהם באקו. רק שני חולים עברו קלסיפיקציה אחרת. מהחולים האלה שהיה להם severe AS והיה להם גרדיאנטים גבוהים, מ-72-70 היה להם severe AS, אפילו הם עשו את הבדיקה ה-LVOT ותיקנת את ה-LVOT שלהם. כשאתה לקחת low flow ו-high gradient, כולם היה נכון. אנשים שיש להם flow נמוך ומספיק עם flow נמוך לעשות גרדיאנט גבוה, בבקשה. באנשים שיש להם normal flow ל-low gradient, זאת אומרת, אנשים עם flow תקין, אבל גרדיאנט נמוך, חצי מהאנשים האלה, חצי, יותר מחצי מהם, זה עשה רק קלסיפיקציה ל-moderate AS. עם אנשים שהם low flow, low gradient, 37-5, 10-15%. בסדר, אנשים עברו רק קלסיפיקציה לטווח אחר. אז מה שזה אומר, שבקבוצה הזאת פה, אנחנו בעיקר normal flow, low gradient, שיכול להיות שזה העתיד, נכון, של הבדיקות, אתם תראו בהמשך, אנחנו צריכים להתעמק יותר. עכשיו, מה ההמשך, מה עוד ה-CT יכול לתת לנו?
פרט לדברים האלה, הרמה של טוקסיפיקציה, הוא יכול לכמת קלסיום, זאת עבודה מדהימה של הקבוצה של קבק עשתה את זה, נכון? והסתכלו פה זה מן, פה זה ווימן, והם בדקו את הכמות ב-600 חולים, 650 חולים פחות או יותר, אם אפשר לכמת קלסיום, אם יש הבדל בכמות של קלסיום והסתמים שיש להם paradoxical low flow low graded, moderate aortic stenosis, severe aortic stenosis, high graded, אם זה שונה בגברים ונשים, ותסתכלו פה. פה כתוב ש-AVA קטן מ-0.6, נכון? אני רואה פה טוב, כן. גדול מ-0.6 עם גרדיאנט קטן מ-40. נכון? אז איזה אנשים אלה? הגרדיאנט הוא קטן מ-40 והגודל הוא... זה אנשים moderate aortic stenosis, נכון? moderate AS, כולם איתי? אחר כך, התפוצה הבאה, זה AVA קטן מ-0.6 עם גרדיאנט קטן מ-40. זה הפרדוקסיקל שלנו, נכון? ותסתכלו פה, יש הבדל בכמות של קלסיום בגברים בין אנשים שיש להם moderate AS, יש סופריפוזיישן, זה לא דבר מוחלט, זה לא מספר מוחלט, בגלל אתם רואים פה יש סופריפוזיישן, זה מגיע אחד לתוך השני, אבל בכל מקרה יש הבדל, וכשמסתכלים בפרדוקסיקל ל-high gradient, פה יש הבדל. סביר האורטיק סטנוז עם גרדיאנטים גבוהים, זה הכמות של קלסיום יותר גדולה, אבל פרדוקסיקל לא פלואו יש הרבה קלסיום יותר מאשר מודרית האורטיק סטנוז, זה פחות או יותר אותו דבר, זה דומה מאוד בנשים. זה דומה בנשים, זה ה-moderate aortic stenosis, זה הפרדוקס, ההבדל הוא משמעותי, נכון? ויש הבדל משמעותי בין ה-high gradient לפרדוקס. מה עוד יכול לגרום להבדלים האלה? הגודל של הגוף, זאת אומרת, body surface area, העבודה, ה-C-study, נכון? ה-C-study, נכון? שזה בדק חולים עם severe aortic stenosis, שקיבלו טיפול בסיב וסטטין, כי חשבו, אתם זוכרים בהתחלה שדיברנו שתהליך פעיל, היפרליפידמיים, בודקים את הגורמי סיכון של הפרופיל סיכונים, נכון, של אנשים עם coronary artery disease, בפרופיל סיכונים של אנשים עם מחלה אורטית, הוא דומה. אז חשבו שטיפול בסטטינים יכול לגרום לזה שתהיה ירידה בהתפתחות של האורטית סטטינים. אז עשו עבודות פרוספקטיביות. הגדולה מהם קוראים לזה C-study, שנתנו סימבסטטין כדי לדעת אם טיפול בסימבסטטין וחולים עם האורטית סטטינים יכול למנוע את התפתחות של המחלה. והתשובה היא לא. נכון? ותסתכלו פה. מה שרואים פה ההתנהגות של אנשים שיש להם low gradient ו-moderate aortic stenosis אותו דבר. לא רואים פה יש קו לבן שאנשים שיש להם severe aortic stenosis יותר גרוע, אבל זה של המאמר אני לא יכול לשנות, גם ב-aortic valve events, גם ב-major cardiovascular events, גם ב-cardiovascular death. זאת אומרת, בעבודה הזאת אנשים שיש להם severe AS ו-moderate AS התנהגו אותו דבר, והביקורת שלהם שאומרים שהבאדי סרפייסי היה שונה, אז יכול להיות שבגלל זה התוצאות היו דומות של אנשים שהם חשבו שיש להם סביר אייס, היה להם מודרט אייס, ובגלל זה היה לי הסנגוריה של הפרדוקסיקל לואו פלואו, זאת הייתה טענה שלהם. אבל עוד סיבה, תסתכלו פה, זו עוד עבודה מדהימה, אין שעשו. קט, צנתור ואקו. גם צנתור וגם אקו כדי לדעת אם מפל של 40 ושטח של 1 אומר לך את האמת, זאת אומרת, שבן אדם שיש לו מפל לחצי ממוצע למסתם מורטלי תפקוד תקין של חדר שמאל של 40 עם שטח מתחת ל-1, מי זה הסביר AS? אז תסתכלו פה, הוא מעל 40, סליחה, נכון, פה זה הקבוצה האמיתית, נכון, מפל מעל 40, שטח מתחת ל-1, תסתכלו פה, 25% מהאנשים לפי אקו, נכון, לפי קט, ו-34% מהאנשים לפי ציטור, no way, לא בקבוצה הנכונה, אישי התאמה בין הקריטריון. ופה, זה הקבוצה השנייה שאישי התאמה, תסתכלו פה, פה יש מפלים מעל 40 שטח מעל 1, אז זה הרבה פחות, 4% ו-0%. אז אמרו ככה, זה קל מאוד, אנחנו יכולים לעשות אינדקסציה של המסתם, בגלל שטעות שאנחנו עושים אינדקסציה, אז יותר גבוה. אז בקיצור, יש אינקונסיסטנסי בנוי בתוך קריטריונים. ואחת מהסיבות הזה, שטח של 1 זה מפל של 26. שטח של 1 סנטימטר מרובע זה מפל ממוצע של 26 לפי עבודה, לפי צינטור. שטח של 0.8 זה מפל של 40. אז רגע, הסביר AS 0.8 הוא 1, לפי הגיילנד זה 1. נכון? אז יש פה אי התאמה של הקריטריונים, וזה עוד סיבה לבלבול. אז אנשים חשבו, רגע, אנחנו צריכים לבנות מערכת חדשה של קלסיפיקציה של אנשים של האורטיק סטנוז. ואז לנסלוטי, נכון? הוא עשה עבודה נחמדה. לקח 150 חולים
כדי להיות בטוח שהם אסימפטומטיים, באמת הוא עשה exercise first test לכולם, הוא עושה exercise echo באסימפטומטיים לחלוטין, כדי להיות בטוח שהם אסימפטומטיים, שלא סיפרו סיפור, ואז הוא בדק, לפי low flow low gradient, לפי low flow high gradient, לא ראה, שבאמת, אנשים low flow low gradient בעבודה פרוספקטיבית, אז היה להם יותר events, אבל הם היו רק 7% מהאנשים. ואנשים, normal flow low gradient, זה היה לי שהיה פחות איתם. זה גרם לעבודה גדולה מאוד, נכון? בתוך המחשבה הזאת, אנשים במאיו קליניק חשבו, רגע, ניקח את הדאטאבייס שלנו ונבדוק מה קורה לאנשים האלה בהתאם לקלסיפיקציות. אנחנו צריכים לחשב, לא צריכים לחשוב על האורטיק נוס במונחים רק של מפלים ומספר במאסטר. ניקח אותם, זה לפי הפלואו, הפלואו הוא חשוב. ניקח גרדיאנטים ופלואו, לראות את כל הקבוצות האלה ולראות איך הן מתנהגות, לפחות בדאטאבייס שלנו. הם לקחו 1,704 חולים שלהם, aortic stenosis עם area קטן מאחד, עם preserved DF, אבל תשימו לב, לא לקחו מסתם פרוסטטית, תחשבו אם יש moderate microregurgitation, יש moderate TR, אז הסטרוק ווליום נשאר נמוך, אבל אין שום קשר ל-aortic stenosis. אז עבודות שכללו חולים עם moderate microregurgitation, moderate TR, שלא הוציאו אותם ואתה לא יודע, there is a question. אז לא prosthetic valve, no complex congenital heart disease, no supravalvular aortic node, no hypertrophic cardiomyopathy, or no other moderate or severe. כל מעבר שהיה יותר ממודרייט, רק נשארו עם aortic stenosis באמת. ואז, כן, היה להם אנשים עם low flow, נכון שהסטרוק volume index היה קטן מ-35, ו-normal flow, שהסטרוק volume index היה גדול מ-35. והיה להם כאלה של low gradient, מתחת דרמן ו-high gradient, וכל הקבוצות האלה, נכון? זה low flow, low gradient, low flow, high gradient, normal flow, low gradient, normal flow, high gradient. Okay? אלה 704 חולים. אז נשארנו פה 73 חולים, normal flow, high gradient. זה עשה aortic stenosis הרגיל. 3% low flow, high gradient. Okay? 21% normal flow, high gradient. ו-low flow, low gradient, 3%. תסתכלו ש-normal flow, low gradient. Normal flow, low gradient. זה 24% במעבדה שעושה בדיקות אקו של שעה וחצי לכל חולה או שעתיים. אז overall AVR was associated with a 69% reduction in risk of death overall. אבל מי הרוויח? זה אנשים של low flow low gradient ו-normal flow high gradient. האנשים שהיה להם normal flow low gradient, low flow high gradient, לא נהנו. מה זה ה-low flow high gradient? זה השמנים. נכון, low flow שוקל 180 קילו, נכון, אז בודקים אותו, האורטיק ווליום היה אינדקס שלו יוצא נמוך. אז פתאום הוא קטן, אבל כשאתה רואה את זה בצורה אובייקטיבית, זה לא קטן, לא low flow, low flow בגלל חישוב, בגלל שהוא אוביז. נכון? וכשמסתכלים פה על הקבוצות האלה, זאת הקבוצות survival to death. Okay, survival, ה-survival יותר נמוך ב-low flow low gradient, אבל תסתכלו פה למעלה שה-normal flow low gradient שלהם הוא survival הכי טוב. ו-survival to death under medical therapy בלבד האלה שלא עברו ניתוח, נכון? גם ה-low flow low gradient זה גרוע, ופה למעלה ה-normal flow low gradient. הקבוצה, בעקבות העבודות האלה, או בנוסף לעבודות האלה, הקבוצה הצרפתית, נכון? בדקה בצורה פרוספקטיבית, כדי להבין מה קורה עם האנשים האלה. בדקו פרוספקטיבית 809 חולים, שהיה להם aortic stenosis more than mild to moderate צפונה. בסדר, מה שהם ראו פה, תסתכלו פה. פה אנחנו רואים mortality, כן? ו-follow-up. הקבוצה האדומה זה high gradient aortic stenosis. והקבוצה, כל הקבוצות האחרות זה low flow, low gradient, mild to moderate AS, נכון? ו-normal, low gradient, normal flow. כל האלה התנהגו בצורה דומה. זאת אומרת, לאנשים שיש להם severe AS, כן, הייתה עלייה בתמותה, אחרים מתנהגים בצורה דומה, נכון? אותו דבר פה, כשמדברים על medical and surgical management. כשמסתכלים על התמותה שלהם, surgical versus medical, רואים שהאנשים, כן, שהאנשים התנהגו בצורה דומה פה. אלה האנשים שעברו aortic valve replacement, moderate AR, ואנשים שיש להם moderate AR וקיבלו טיפול תרופתי, לא היה שום הבדל. כן? וב-low flow, low gradient גם לא. זאת אומרת, בעבודה הפרוספקטיבית הזאת שבדקה אנשים low flow, low gradient, ה-low flow, low gradient לא הוכיח את עצמו, נכון?
בתמונה כוללת של כל החולים, נכון? זה מה שאני מראה לכם. אני מראה לכם את השאלה, מי הם? מי החולים האלה? ברגע שאתה לוקח את כולם, לקחת את כולם. מי לוקח את כולם, לוקח כולם לצד הזה, תקבל רע. לקחת את כולם לצד הזה, תראה טוב. לקחת את זה בצורה פרספקטיבה, אני אראה לכם עוד מעט, עוד שני סליידים, בסדר? ופה הם ראו, תסתכלו פה, באנשים שיש לי normal flow, low gradient, לא היה שום הבדל, באנשים high gradient, זאת אומרת, אין פה חוכמות, מי שיש לו severe AS לפי הקטריונים הקבועים, יש לו severe AS, והוא נהנה מניתוח. כן? עכשיו, מה שאנחנו ראינו קודם, איך אני מראה לכם עוד פעם, שאנשים low flow, low gradient, בעבודה הזאת, נכון שהייתה פרוספקטיבית, רנדומלית, אבל פה זה post-hoc analysis, נכון? זה לא היה שום דבר, אבל זאת עבודה מדהימה, עבודה בלגית. פרוספקטיבית, אם לקחו אנשים שלהם פרדוקס או low flow, low gradient, כן? ותסתכלי מה קרה להם, 82% מהאנשים שהם הלכו ובדקו אותם בבדיקה הבאה, פתאום העלו את הגרדיינט לרמה של severe AS. זאת אומרת, חלק מהאנשים האלה פשוט לא תפסו להם את הגרדיינט. אם זה טרמינל, אם החולה הוא חולה טרמינלי, ונמצא במצב יותר מתקדם של המחלה, איך יכול להיות שהוא מעלה את המפה? זה שק של חולים. זה שק של חולים. אסור לקחת אנשים האלה ולהגיד לך, יש לך severe AS. מה שצריך זה לתמק חולה חולה. זאת המטרה של ההרצאה הזאת. אתה לא שם אותם באותו שק. אתה לא לוקח אותם כמו בעבודות שאומרים, נפל מספר ואני בודק מה קורה איתם. אתה לא עושה את זה. כי זאת המטרה של ההרצאה, להראות לכם שזה individualized therapy. אתה צריך להסתכל בכל חולה וללכת לפי כל פרמטר. פה הם, זה לא מה שהם עשו, פה הם עשו. לחולה נפל במספר הזה, אני עוקב בחבר. נפל בתוך המספר, יש לו את זה. אבל חלק פעם וחלק לא, אז תלוי איך לוקחים ואיך מסתכלים, מקבל תוצאה אחרת, אבל 82% מהאנשים העלו את המפה. זאת אומרת, בכל מקרה 20% מהחולים לא העלו את המפה. ו-50% מהם progress to high grade in severe aortic stenosis. ממשיך, זה מפלגות פה, זה מפלגות, נכון? דבר רץ קדימה. עכשיו עוד פעם, זו הקבוצה של, זה קבוצה של, של קיבק. נכון, אז כשהם בודקים, עושים מטאנליזה 18 סטאדיס, 18 עבודות, נכון, העבודות האלה כוללות עבודות כירורגיות, שהתחילו מהכירורגיה והסתכלו אחורה. הם לא התחילו, כוללות פה רוב העבודות, פה זה עבודות שהם שמו בתוך המטאנליזה הזאת, עבודות כירורגיות, שהתחילו מהכירורגיה אחורה. ואז הם קיבלו תשובה שלא flow low gradient מתנהג, זאת אומרת, זה מתנהג מצורה שונה ממודרייט אורטיק סטנוזיס, נכון? הם אמרו שיש אימפקט חיובי של ADR באנשים שיש לו flow low gradient severe aortic stenosis, נכון? והם ראו יותר מזה, שהם ראו שבאנשים שיש normal flow low gradient severe aortic stenosis יש להם יתרון חיובי. ושאלו שאלה, רגע, עכשיו אנחנו לא רק ב-low flow low gradient, אבל פה הם שאל, הם הכניסו את האנשים שהיה להם כירורגיה כבר, גם חשוב לראות מה קוראים. normal flow low gradient, אבל כן, אבל שהשטח יוצא מ-0 ל-1. normal flow low gradient, שטח מתחת ל-1. הבנת? ואז, כן, אתה תראה, כן. ואז פה עבודה אחרת, אבל עם שלקחו רק 5 או 8 סטאדיס האיכותיים ביותר. כן, יש יתרון לפרדוקסל low flow low gradient, אבל אין יתרון לנורמל flow low gradient. אז התקדמנו עכשיו לשלב הבא, מה קורה לאנשים נורמל פלו, נכון? אז בגלל שהעבודה הקנדית הזאת ממש, רגע, יכול להיות שבאנשים שיש להם נורמל פלו גם להם יש תנון, נבדוק את זה. ואז הקוריאנים עשו את זה, כמו הקוריאנים, 284 חולים מאלדי סימפטומטיק בגיל ממוצע 68, שהם normal flow, low grade, severe AS, and preserved AS. 97-8 חולים עברו ניתוח מוקדם, וחלק, 186 חולים עברו watch for observation, until mean grade was היה יותר מ-40, ועשו propensity score matching ל-84 חולים, עשו prospective evaluation, זו עבודה פרוספקטיבית של, של מרפאה, שבדקה את החולים כל 6 חודשים, 75% מהאנשים יש להם אקו חוזר תוך כמה זמן, חלק מ-50% מהאנשים האלה העלו את המפלים בהמשך, והמעקב פה היה של 4.9 שנים.
כן, וזה פה הפלואו צ'ארט שלהם שאתם תראו אחר כך, זה לא מעניין כרגע, בתוצאה גורנית, שום דבר. שום דבר. שום דבר. אין הבדל בין AVR ו-Watch Observation באנשים שיש להם low flow, normal flow, low grade. בסדר? אין, בפרופנסטי מאצ'ינג. אבל אי אפשר בלי המדינה הגדולה שלנו, נכון? יש עבודה הגדולה, הקיימת עבודה של יחילוב שיצא עכשיו, בג'קה, שבוע, בלי שבוע. זה עבודה של המעבדה של יחילוב. אז פה עשו רטרוספקטיב אנליזיס של לקוס, based on NECO database. בשונה לעבודה הקוריאנית, בשונה לעבודה הקוריאנית, שעשתה עבודה של חולים, של מרפאה, כל שישה חודשים, ש-175 חולים מהם יש חוזר תוך כמה זמן וראו אותם כל שישה חודשים. פה זה עבודה רטרוספקטיבית של דאטאבייס של אקו, שהם בדקו את החולים והם הגיעו לחולים והגיעו לתוצאות. זה הגיעו למספר של 303 חולים שנקלו באינטרנליז, וכן, ראו שיש הבדל, שמסתפלים על הסרווייבל, כן, יש יתרון לניתוח ולטאבי. זה עבודה רטרוספקטיבית של החולים שעברו אקו באיכילוב, שעברו טאבי ועברו ניתוח. כן? וכשמסתכלו בזה בצורה, הם עשו, איך אומרים, matching, כן? Propestimate score matching 94 pairs, וגם הם ראו שיש הבדל לטאבי. עכשיו, זה, כמו שאני מראה לכם, זה עניין של שיטה, זה עניין של איך עשו את הבדיקה. פה רק 60 חולים עברו אקו חוזר, והשכיחות של עלייה במפלים היה 25% ב-60 חולים שעברו אקו חוזר. בעבודה הקוריאנית 80% מהחולים עברו אקו חוזר, ויותר מחצי מהם העלו את המפלים בהמשך. אני מעלה לכם שאלות. אז עכשיו, איך אנחנו צריכים להתייחס לאנשים האלה? עכשיו, החלק של השאלות, אבל עכשיו ננסה לראות איך המהלך המחשבתי בקשר לחולים האלה, כדי שכל יום מגיעים 4 פעמים ליום לשאול אותי, נו, יש לו סביר AS, אין לו סביר AS, מה לעשות? אז קודם כל בודקים, יש concordant findings, יש discordant findings. ראיתי, יש יותר מ-50, gradient קטן מ-40, אבל שטח קטן מ-1. שאלה ראשונה שואלים, זה אמת בכלל? אז קודם כל מסתכל אם זה סתם אישה קטנה 1.45 מטר, או זה איש קטן 1.5 מטר, ועשית תיקון והשטח לפי שטח גוף יצא קטן, גמלנו, זהו, זה בן אדם קטן. אבל תסתכל בשיטות אחרות, תסתכל במשמנט של הווליום, תסתכל בפלנימטר, זה דורטיק ואופריה, או ב-CT, TE זה פחות מדויק, אבל אפשר לעשות את זה, נכון? ואז עשית את זה, בסדר? שואל את השאלה, אבל יש סימפטומים, אין סימפטומים, follow-up exercise testing כדי לדעת אם יש סימפטומים או אין סימפטומים. אבל, השאלה הבאה, is it severe AS? ואז אתה אומר, רגע, חושב, יכול להיות שיש פיצ'ור שפר דוקטור אופסור, שהסלוק ווליום הוא קטן, שהחדר הוא קטן, החדר הזה הוא חדר היפרטרופי, ואז הדברים האלה קיימים. אתה אומר, רגע, אני יכול להיות שכן. אז, אתה בודק את המורפולוגיה, בודק את הלוויותי, בודק CT ועושה קאוטן סקור ב-CT. ואז אם אתה הגעת למסקנה הסופית שזה פרדוקס, אז אתה הולך לטיפול. ולא ראית את החולה כתוב במאמר, נקסט. אם אין, נכון? אז רגע, considering consistency guidelines criteria, קרוב ודאי זה moderate to severe AS, ואז close follow-up. ואתה יכול להיכנס לשלב השני של לבדוק ב-CT ולבדוק בשיטות אחרות. אז מה לוקחים הביתה מהסיפור הזה? Paradoxical low flow low gradient severe aortic stenosis. זאת אומרת, AVA קטן מ-1, mean gradient קטן מ-40, despite preserved function. זה קבוצה היטרוגנית של חולים. תבדוק טעויות של מדידה. היכול שיש underestimation של ה-flow של ה-aortic valve area, בגלל שלא בודקים את ה-LVOT נכון. יכול להיות שיש פשוט, לא בדקו את הגרדיאנט מ-right parasternal view. אתה בודק את האקו, חסר פה, הרך בודק עוד פעם, יש מפל כפול, נכון? חולים קטנים, flow נמוך, מפלים קטנים. ודבר שלישי, שיש inconsistency של האורטיק ועובר על הגרדיאנטים, והקט-אוף של הגרדיאנטים. כל החולים שאין להם severe aortic stenosis should be excluded.
אתה צריך פשוט לזהות אותם. אז arguments for severe AS, high age, low age, symptoms, no symptoms. אבל לך תביא מה זה סימפטום של קוצר נשימה בין 82, נכון? שיש לו, שקצת שמן וקשה לו וקצת עני. LVH, no LVH. Longitudinal function, נכון? ירוד או לא ירוד בהיעדר סיבה אחרת, נכון? Low flow status, normal flow status. גרדיאנטים בין 30 ל-40 שמתקרבים את הבן אדם לסדר AS אמיתי, אז צריך כבר על דקויות. רגע, מישהו קבע שזה 40, בין 35 הוא פחות חולה. או מין גרגד קטן עם שטח מעל 0.9, שטח 0.8, אחר כך קאוסיון סקור ולא קאוסיון סקור. וזה מה שכתוב בגיילנס, בסדר, clinical criteria, physical examination, typical symptoms, elderly patients, qualitative measurements of LVH, reduced longitudinal function, ומה שאני אמרת, upgraded 30-40, AVA 0.8, low SVI, LVOT measurement שאתה יכול לבדוק אותו, ו-CT עם קוונטיפיקציה לפי גברים ולפי נשים שהיא שונה. ורואים פה severe AS likely, very likely and unlikely. אז אם יש פחות הסתיידות, זה פחות תומך. אם יש יותר הסתיידות, למה very likely? כך שאנחנו ראינו שיש, נכון? שיש חפיפה בין המודרית לפרדוקס או לא פלוק. אז אם זה מאוד מסוים, זה תומך בהבחנה. וזה הפלואו צ'אט שאני שמתי בשבילכם פה, שיהיה לכם הפלואו צ'אט כדי להסתכל בזה בצורה מסודרת. Okay? ידעת שבלי זה אתם לא יכולים, נכון? אז תקחו לעצמכם אבל זה בדיוק דבר, זה 2A indication, רק שיהיה לכם כתוב, זאת אומרת, זה חשוב. AVR is reasonable in symptomatic, reasonable in symptomatic patients have low, low flow, low grade, severe AS, state V2, who are normotensive and have an EF more than 50, if clinical hemodynamic and anatomic data support valve obstruction as the most likely cause of symptoms. צריך להיות, להגיע למסקנה שזה הסיבה לסימפטומים, כן, לראות שהחולה הוא נורמוטנסיב בזמן הבדיקה, לעשות את הפלואו צ'ארט הזה שהולך מההתחלה לסוף, ולא להבין, להאמין שהמספר ההתחלתי הוא המספר האמיתי. זאת אומרת, ובסיכום, הערכה של חולים מאורטיק סטנוזיס, יש צורך להערכה אינטגרלית שכוללת הפרמטרים הסטנדרטיים של חומרה של aortic stenosis, שזה aortic jet velocity, mean gradient valve area, symptom status and left ventricular function, אבל מסתכלת גם בלחץ דם, stroke volume, כדי לעשות הערכה מתאימה של החולה ולהגיע לטיפול האופטימלי. Paradoxal of low grade aortic stenosis, זה rule-out diagnosis, זה rule-out diagnosis, especially in symptomatic elderly patients שיש להם hypertension, small valve air, despite a load gradient. החולים האלה הם יכולים ליהנות מ-AVR, יש עבודה, לא הראיתי לכם, אבל בפרטנר טריאל יש את הפעולה של הפרדוקסול אוף לואו לואו גרייד סיביר סימפטומטי שנהנו מטאבי, נכון? אבל בגלל שהם יכולים במיסדיאגנוזה, זאת אומרת, לחשוב הפוך, המפל שלהם נמוך, לך הביתה, לא מעניין את הטיפה עוברת. המפל הוא נמוך, גוד ביי, זה לא סביר AS. להפך, לעשות זיהוי של החולים האלה אחד אחד. The multi-modality imaging approach, including CT for LVOT measurements and calcium load assessment, useful tools for the differential diagnosis. זהו, תודה רבה.